פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ראה שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לרפואת הרב רפאל שלמה בן שמחה, רבי ישי בן מרים, רפואה שלמה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ראה שנת תשפ"ג היא השבת השלישית מתוך שיבה דנחמתה. השבת, גם שבת מברכים חודש אלול, הבא עלינו טובה, בשבוע הבא, בזמן הזה, נהיה בראש חודש אלול. מתחילים להתכונן לימים הנוראים, אבל הייתי רוצה לפתוח בנקודה אחת, בהפטרת פרשת השבוע. בהפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, לאחר שקראנו בשבת שעברה, את ההפטרה שכנסת ישראל מסרבת לקבל ניחומין. ותאמר ציון עזבני השם והשם שכחני. אומר הנביא ישעיהו לקדוש ברוך הוא, ענייה סוערה לא נוחמה. כנסת ישראל מסרבת לקבל תנחומים. לכן בפרשת שבוע הבא, הפטרת שופטים, נקרא שהקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא ינחם אותם. אנוכי אנוכי הוא מנחמכם. הנחמה תהיה שלי. אנחנו בעזרת השם נראה בשבוע הבא מה פירוש הדבר, בלי נדר נראה מה פירוש הדבר, אנוכי אנוכי ומנחמכם. הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת שנמצאת בפרשת השבוע, אבל עיקרה קשורה לפרשת כי תבוא. אבל היות וההתחלה שלה נמצא כאן, אז נעסוק בה, ובעזרת השם, אם לא נגמור להקיף את השיעור היום, את הנושא היום, נמשיך איתו גם בפרשת כי תבוא. כי הנושא הזה שאני רוצה לעסוק בו הוא נושא כל כך רחב, עם כל כך הרבה פרטים וכל כך הרבה רעיונות מסביב, שאפשר להקיף איתו כמה וכמה שיעורים. אפשר להתחיל איתו עכשיו עד פרשת כי תבוא. יש המון המון פרטים מסביב לאירוע הזה. בואו נתחיל בעזרת השם את תחילת הפרשה עד שנגיע אל הנושא המרכזי. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כותב רש"י, ראה אנוכי נותן לפניכם ברכה וקללה, אומר רש"י, הכוונה לא לקללה ולברכה שפרשת בחוקותיי, ששם יש לנו ממתת קללות, ולא לקללות שפרשת כי תבוא, ששם יש לנו צדיק חץ קללות, אלא הכוונה לברכה וקללה האמורים בהר גריזים ובהר עיבל. הכוונה היא למה שנקרא בתורה בפרשת כי תבוא, שם מספרת התורה, מצווה הקדוש ברוך הוא את עם ישראל, בשעה שנכנסים לארץ ישראל, צריכים להקים אבנים ולעלות להר גריזים שישה שבטים ולהר עיבל שישה שבטים, והארון נמצא בתחתית ההר, ואם שם הכהנים מקיפים את הארון והלווים מקיפים את הכהנים, ושם עומדים הלווים ופונים פניהם לכיוון הר גריזים ואומרים ברוך אשר לא יעשה פסל ומסכה, מפנים את פניהם לכיוון הר עיבל ואומרים ארור. זה הסדר שיש לנו בפרשת כי תבוא. אומרת התורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה, אומר רש"י, למה הכוונה ברכה וקללה? הכוונה לברכה וקללה האמורות בהר גריזים ובהר עיבל, מה שנמצא בתורה בפרשת כי תבוא. אני מדלג על הפסוקים הראשונים ומגיע להר גריזים והר עיבל. והיה כי ביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה. כאשר אתה מגיע לארץ ישראל, אומרת התורה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הקללה על הר עיבל. אומרת התורה, הברכות, כשיגידו את הברכות, תהיה פניהם לכיוון הר גריזים, וכאשר רוצים לומר את תפר הברכות, הפנים מופנות לכיוון הר עיבל. זה הפסוקים, זה הפסוק הראשון שיש לנו בנושא להר גריזים והר עיבל. לפני שניכנס הלאה, ראיתי דבר מאוד מאוד יפה שמביא הרב יהודה פתיה בספרו מנחת יהודה. הוא כותב, ואת הקללה על הר עיבל. מה זה הקללה? קללה על הר עיבל, משמע שיש איזו קללה מיוחדת. אז הוא כותב בדרך הדרוש, שהקללה, הכוונה לקללה הראשונה שהייתה בעולם. איפה הופיעה הקללה הראשונה בעולם? הופיעה אצל אדם הראשון. חז"ל הקדושים אומרים שכל אחד מארבעת המשתתפים בחטא, כל אחד מהם לקה בקללה. אז אדם הראשון קיבל תשע קללות במוות. חווה קיבלה תשע קללות במוות.
הנחש קיבל 9 קללות במוות, והאדמה רק 9 קללות בלי מוות, כי האדמה לא שייך במוות. אז ביחד כולם לקו 39 קללות. 39 קללות, כנגד זה מלכות, כנגד זה מלאכות שבת. יש כמדומני, יש בזוהר, מופיע גם כן הדבר הזה בהרחבה. בכל אופן, הוא אומר, זה הקללה הרמוזה על מה זה רמז. זה רומז על הקללה של הר גריזים והר עיבל. הוא אומר, רומז לעניין של חטא אדם הראשון, שם מופיע הקללה. אומר הרב יהודה פתיה בגמרא במסכת שבת דף נ"ה, גמרא בבא בתרא דף י"ז, אומרת הגמרא שארבעה מתו בעטיו של נחש. ארבעה לא היה בהם אבון, רק בגלל שהקדוש ברוך הוא גזל כי עפר אתה ולעפר תשוב, אלה ארבעה מתו כתוצאה מזה. מי זה? בנימין הראשון, אחרי זה עמרם, אחרי זה ישי אבי דוד, ואחרי זה כלאב בן דוד. אלה ארבעה שהגמרא מונה. אומר הרב יהודה פתיה, בזוהר הקדוש הוא מוציא את כלאב בן דוד ומכניס במקום אבי דוד. ככה הוא מונה את הקבוצה שמתו בעטיו של נחש. אז אומר הרב יהודה פתיה, ואת הקללה על הר עיבל, מה נשאר לנו מאותה קללה? ארבע שמתו בעטיו של נחש, מי הם? העין זה עמרם, היוד הוא אומר זה ישי, הבית זה בנימין, והלמד זה לוי. אז זה ארבעה שמתו בעטיו של נחש, זה מה שהוא אומר. אמר לי מישהו שהזוהר גם כותב שיהושע גם כמת בעטיו של נחש. אז הוא נכנס ביהוד הזאת שנמצאת כאן אצל ישי, אפשר להכניס גם את יהושע בתוכו. אז הוא אומר אלה ואת הקללה על הר עיבל. אלה הדברים שכתובים כאן. אומרת התורה, הלוהמה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני היושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני מורה. שואלים כל המפרשים כולם, למה צריכים לתת כל כך הרבה פרטים? הר גריזים והר עיבל זה היה דבר מפורסם מאוד, זה לא איזה דבר שאתה לא מכיר אותו, איזה רחוב צדדי. אתה מדבר איתי על הר גריזים והר עיבל, אז איך התורה מביאה כאן את כל הפרטים, הלוהמה בעבר הירדן אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני מול הגלגל אצל אלוני מורה, מה צריך להביא כל כך הרבה פרטים לגבי המיקום של זה? אחד התשובות שמביאים המפרשים, שמכאן ראיה שמשה רבינו כבר לא נכנס לארץ ישראל. ויות ומשה רבינו לא נכנס לארץ ישראל, אז כבר לא היה ענני כבוד. כי הגמרא בתענית דף ט' אומרת, שלושה פרנסים טובים עמדו להם לישראל, משה, אהרון ומרים, המן בזכותו של משה, הבאר בזכותה של מרים, והעננים בזכותו של אהרון. אומרים חז"ל, ברגע שנפטרה מרים, הסתלק הבאר וחזר הבאר בזכותם של משה ואהרון, הסתלק אהרון בראש חודש אב, חזרו ענני הכבוד בזכותו של משה. נסתלק משה רבינו, הסתלקו שלושתם, גם הבאר וגם עננים וגם המן. אז אם כך הוא אומר, ברגע שמשה רבינו איננו, אז אין את ענני הכבוד, אז אין מה שהולך לפנינו בדרך. היות ואין מה שהולך לפנינו בדרך, אז צריך לכתוב איפה זה נמצא. לכן התורה מפרטת, הלוהמה בעבר הירדן, אחרי דרך מבוא השמש, מול הגלגל אצל אלוני מורה. התורה מפרטת לך את הפרטים, כי כבר אין לך את הענן שמוליך אותך במדבר, אם אין הענן איננו, אז לכן זה נעשה בצורה הזאת. בספר שנקרא מנחה בלולה, הוא כותב שהפסוק הזה פותח, הלוהמה בעבר הירדן. אם תיקח את הסופי תיבות של הלוהמה בעבר הירדן, סופי תיבות אהרון. הלא זה א', המה זה ה', בעבר זה ר', והירדן זה נון. ראשי סופי תיבות אהרון. זה בא לומר, הוא אומר, שבאותו רגע שאהרון נפטר, כבר לא היה ענני כבוד. ענני כבוד, אז לא מה שלא הוליך אותם. אז לכן התורה מפרטת את הכל לפרטי פרטים. עד כאן הדברים שלו. דבר נוסף, ראיתי שמובא בילקוט האזובי, הוא אומר, הלא המה מתחיל הפסוק בה' ומסתיים באלוני מורה. גם זה מסתיים בה'? אז אם מסתיים בה' פה ומה' פה, יש לנו שני ה' משני צדדים. השני ה' משני הצדדים אומר שנכנסים לארץ ישראל צריכים לקיים חמישה חומשי תורה. חמישה חומשי תורה מתחיל בה' ומסתיים בה', לכן הוא קראת איתם ברית בהר גריזים ובהר עיבל כדי שיקיימו את התורה. עד כאן הדברים שכותב הספר ילקוט האזובי. אומרת התורה, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ אשר השם אלוקיכם נותן לכם, וירשתם אותה והשתבתם בה. אנחנו רוצים קצת לדבר על הר גריזים והר עיבל. מקור הסוגיה של הר גריזים והר עיבל נמצא במסכת סוטה בדף ל"ב, תחילת פרק שביעי. הגמרא שם דנה מה אומרים בלשון הקודש ומה נאמר בכל לשון. זה הסוגיה, אז הפרק נקרא אילו נאמרים, זה הפרק.
ושם הגמרא עוסקת בהרחבה גדולה מה נאמר בכל לשון ומה נאמר אך ורק ברוח הקודש. אומרת המשנה הראשונה במסכת, בפרק שביעי במסכת סוטה. אלו נאמרים בכל לשון, פרשת סוטה, וידוי מעשר, קריאת שמע, תפילה, ברכת המזון, שבועת העדות ושבועת הפיקדון. ואלו נאמרים בלשון הקודש, מקרא ביקורים וחליצה, ברכות וקללות, ברכת כהנים, ברכת כהן גדול, ופרשת המלך, ופרשת עגלה ערופה, ומשוח מלחמה בשעה שמדבר אל העם. עד כאן הפרטים, מה נאמר בלשון הקודש ומה נאמר בכל לשון. מה זה ברכות וקללות? אומרת המשנה, ברכות וקללות כיצד? כיוון שעברו ישראל את הירדן, ובאו אל הר גריזים ואל הר עיבל, שבשומרון, שבצד שכם, שבאצל אלוני מורה, שנאמר הלא המה בעבר הירדן, ולהלן הוא אומר ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. מה אלון מורה האמור להלן שכם, אף אלון מורה האמור כאן שכם? שישה שבטים עלו לראש הר גריזים, ושישה שבטים עלו לראש הר עיבל, והכהנים והלוויים והארון עומדים למטה, באמצע. הכהנים מקיפים את הארון, הלוויים מקיפים את הכהנים, וכל ישראל מכאן ולכאן, כד אחד שישה בהר גריזים, ושישה בהר עיבל, שנאמר וכל ישראל וסקניו ושוטריו ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון. הפכו פניהם כלפי הר גריזים, ופתחו בברכה, ברוך האיש אשר לא יעשה פסל ומסכה, ואלו ואלו עונים אמן. הפכו פניהם כלפי הר עיבל, ופתחו בכללה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, ואלו ואלו עונים אמן, עד שגומרים ברכות וקללות. זה הר גריזים והר עיבל, הפרשה שלנו, שאנחנו בעזרת השם רוצים לבאר אותה היום בסייעתא דשמיא. המשנה כותבת את הפסוק, וכל ישראל וסקניו ושוטריו. כל הסוגיה הזאת של מעמד הר גריזים והר עיבל מופיע בספר יהושע בפרק ח'. העיקר הסוגיה לא מופיע כאן, עיקר הסוגיה מופיע בספר יהושע, שם נערך המעמד הזה, יהושע היה בראש המעמד, הוא חילק את הר גריזים והר עיבל, הוא היה ראש המנהיג של עם ישראל אחרי משה רבינו, והכל נמצא בספר יהושע בפרק ח', שם זה נמצא. בפסוק שמופיע בספר יהושע כתוב, וכל ישראל וזקניו ושוטרים ושובטיו. בדרך כלל, בכל מקום כתוב ושוטריו, אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו, כך אומרת התורה. פה פתאום מופיע ושוטרים. ראיתי בילקוט מעם לועל שאומר למה כתוב ושוטרים ולא ושוטריו. הוא אומר כי כאן השוטרים עוד לא באו לפעולה. שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך. אז קודם כל צריך להיות שלך בכל עריך איפה שאתה גר. כאן עדיין לא גרו. עברו את הירדן, ומיד יש שם שוטרים שמינו אותם, אבל הם עדיין לא באו לפעולה. לכן לא כתוב ושוטריו, אלא רק ושוטרים. כך הוא מבאר את העניין בסייעתא דשמיא. למדנו מכאן שאת הר גריזים והר עיבל, שישה שבטים בצד אחד ושישה בצד השני. הארון נמצא למטה, הכהנים מקיפים את הארון והלוויים מקיפים אותם, וכמובן שהם מברכים, או להבדיל מקללים, הם מסתכלים להר גריזים בשעת הברכה ולהר עיבל בשעת הכללה. זה הטקס שנעשה שם, ומשמיעים לעם ישראל 11 ארורים. הארורים נמצאים בפרשת כי תבוא, ארור אשר יעשה פסל ומסכה, כל הארורים מופיעים שם בהרחבה גדולה. למה נבחרו הארורים האלה? למה דווקא 11 ולא 12? יש שם 12 שבטים. כל אלה שאלות שכל דבר בדבר צריך לדון בו בהרחבה גדולה. לפני שאני נכנס לעסוק בנושא הזה, אני רוצה לעמוד על כמה נקודות. שוב, מה שלא נשלים היום, בלנדר נשלים בפרשת כי תבוא. אבל קודם כל בואו נלמד את היסודות. בספר שיג ושיח בנביאים, הוא עומד על דבר מאוד מאוד מעניין ומאוד מרתק. הוא ליקט את כל המקומות שכתובים השבטים בתורה. יש המון מקומות שהשבטים כתובים. אחד בלידתם בפרשת ויצא, אחרי זה פרשת וישלח, ואחרי זה מופיע בירידה למצרים פרשת ויגש, ואחרי זה בברכת יעקב לבניו, ואחרי זה באלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, היית יעקב אישו בתובעו, ואחרי זה בדגלים, ואחרי זה במסעות, בכל מקום, במרגלים, בכל מקום מופיע שמות של שבטים. יש סדר. בני לאה קודם, בני רחל אחר כך, לפי המסעות, לפי סדר הדגלים, איך שהם נעו, לכל דבר יש סדר. בסדר שמופיע כאן בהר גריזים והר עיבל, אין כזה סדר בשום מקום בעולם.
בשום מקום בתורה. הוא מונה 15 מקומות, כמדומני, שהתורה מונה את השבטים לסדר שונה. הוא אומר, כזה סדר כמו שכתוב כאן, אין בשום מקום. מה יש לנו בהר גריזים? הר גריזים יש שמעון ולוי ויהודה ויששכר, יוסף ובנימין. אלה השמות שנמצאים בהר גריזים. לעומתו בהר עיבל, יש לנו שני בני לאה, ראובן וזבולון, ועוד ארבע בני שפחות. יש לנו עוד ארבע בני שפחות, גד ואשר, דן ונפתלי. אלה השמות שיש לנו, דן ונפתלי שייכים לבילה, גד ואשר שייכים לזלפה, זה החלוקה שיש. כל שמסתכל על הרשימה הזאת, שואל את עצמו שאלה. תשים את כל בני לאה בצד אחד. ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון. אלה בני לאה, שים אותם בהר גריזים, יהיו צד אחד. הצד השני, מי נמצא שם? תשים שם את שני בני רחל, יוסף ובנימין, וארבע בני שפחות, זה גם מסתדר טוב. למה מסתדר טוב? כי כולנו יודעים שיוסף היה מאוד הגן על בני השפחות, כמו שכתוב, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה, נשי אביו. הוא הסתובב איתם, הם היו מעריכים אותו, הוא נתן להם את ההגנה הראויה, שהם אף על פי שהם לא בני גבירות, הם בני שפחות, שלא ירגישו מושפלים, כי אחד הדברים שיוסף אמר ליעקב אבינו, שהם קוראים לבני השפחות עבדים. הרי אמר כמה דברים, ועל זה הוא נהנה, שבסוף עבד נמכר יוסף. בכל אופן, זה מה שלמדנו מדברי רבותינו. שואלים מפרשים, מה זה הסדר הזה? מה מונח כאן שישה שבטים שנמצאים שם ארבע בני לאה ושניים בני רחל, ועוד שניים בני לאה שנמצאים בהר עיבל וארבע בני שפחות? מה זה הסדר הזה שמופיע כאן? טוב, אילו היה לנו זמן, שיעור שלם רק על הסדר. שיעור שלם, מה זה הסדר, למה כאן שישה כאלה, שישה כאלה, כל דבר זה דברים נפלאים ביותר. שאלה נוספת שהגמרא בעצמה שואלת, אם אתה אומר שאת ארון הברית הקיפו הכהנים, והלוויים הקיפו את הכהנים, אז לא יכול להיות שיש לוויים על ההר, על הר גריזים. ממה נפשך אומרת התורה, מי היה על הר גריזים? שמעון ולוי ויהודה ויששכר ויוסף ובנימין. אז תחליט, לוי למעלה או לוי למטה? מצד אחד אומר שעל הר גריזים נמצא שבט לוי, ולמטה אתה אומר שאת הארון הקיפו, היה ארון הברית, והקיפו אותו כהנים ולוויים. אז לוויים למטה או לוויים למעלה? אז חז"ל הקדושים יש שתי תירוצים, לא ניכנס, זה לא כל כך משנה לנו לנושא, רק דבר אחד. יש אומרים שהמשרתים היו למטה, ומי שלא שירת היה למעלה, דהיינו בני 30 עד 50 היו למטה, ומי שלא שירת היה למעלה. ויש כאלה אומרים בדיוק להפך. מי שהיה כבר זקן ויצא מכלל העבודה, הוא היה למטה. ואלה שעבדו היו למעלה. בכל אופן, לא השאירו את הער בני שבט לוי. בהר הגריזים היה שבט לוי. מי היה מסביב לארון? מחלוקת עם אלה שעדיין משרתים, או לאלה שכבר לא משרתים. זה המחלוקת שמופיעה בגמרא במסכת סוטה. לפני שניכנס הלאה, אני רוצה לעמוד על יסוד נפלא. בספר שנקרא תפארת ציון, הוא עומד על דבר מעניין, שוב, הוא מסתמך על מדרשי חז"ל, וכמו שכתוב אצל יעקב אבינו, אני לא מסתמך על דברים אחרים. יש לי פסוק, אמרו לו, איך אתה אומר שיעקב אבינו לא מת? ואומרת הגמרא, וחנתו חנתיה וקברנו קברניה, מה הוא אומר? מקרא אני דורש, אני יש לי פסוק, אני עומד עם פסוק, לא יודע להגיד לך משהו אחר. פסוקים יש לי, יפה מאוד. הרב תפארת ציון כותב בספר שלו שהר גריזים יותר גבוה מהר עיבל. כך הוא כותב. אם אתם תסתכלו בספרי ארץ ישראל של היום, שם כתוב שהר עיבל יותר גבוה מהר גריזים. כמדומני שהוא 940 מטר והשני 880 מטר. זה חלוקה שישנה בין זה לזה. אני אומר פשוט, זה אתה מסתמך על תוצאות המפות של היום. אבל על פי התפארת ציון, ויש לו ראיה ממדרשים, הדבר המרכזי שנוגע אלינו, על פי שיטתו, הר גריזים הוא יותר גבוה מהר עיבל. מה הוא רוצה להוכיח מזה? מה המקור שלו? הוא מביא מדרש אחד, אני רוצה להביא לו סימוכין מעוד שתי מדרשים. הוא מביא מדרש אחד. נקרא את המדרש בפנים, מופיע בבראשית רבה, פרשה למד ב', פרשת נוח, אות י'. והמים גברו מאוד מאוד על הארץ, ויחוסו כל הערים הגבוהים. רבי יונתן עלה להתפלל בירושלים. רבי יונתן הלך להתפלל בירושלים, עבר בפלטונוס, פלטונוס זה כינוי של הר גריזים, וראהו שומרוני אחד. השומרונים היו עושים עבודה, עד היום הזה יש איזה קט של שומרונים, גרה ביבנה, בחולון, הם שומרונים, יש להם שכונה שלמה,
יש להם כל מיני מנהגים משונים. מישהו אמר לי שבתעודת שירות שלהם כתוב יהודי שומרוני, כך כתוב שם בעניין הזה. טוב, בכל אופן, יש כת שנקראת שומרוני, ועבר פגש אותו שומרוני. אמר לו השומרוני לרבי יונתן, להיכן אתה הולך? לאיפה אתה הולך? אמר לו להתפלל בירושלים. אני עולה לירושלים כדי להתפלל. אמר לו, לא טוב לך להתפלל בהר הברוך הזה? למה צריך להיות לירושלים, הר המוריה? יש לך פה הר הזה, איך אומרים, הר ברכה, זה הר מבורך הר הזה, לאיפה אתה הולך? ולא, למה לך ללכת לירושלים, מקום שמכוסה באשפה, מה צריך ללכת לשם? אמר לו, ולמה הוא ברוך? שאלו את רבי יונתן, מה יש בהר הזה יותר מה שבהר ההוא, מה? אמר לו, שלא הוצף ממבול, במבול לא הציפו אותו מים. כך הוא אומר לו, הוא לא אומר לו, כי בני הר גריזים, העם ישראל התברך, אלא עמדו על הברכה בהר גריזים. לא זה מה שהוא אומר לו. אלא מה? מה הסיבה? הוא אומר, סיבה אחת. והסיבה היא מה? שלא הוצף במבול. נתעלמה מעיני רבי יונתן לשעה. הוא לא בדיוק חשבן איך יכול להיות שהער הזה לא כיסו אותו. אבל אותה שעה נתעלמה ממנו לשעה. אמר לו חמרו, חמרו זה העגלון שלו, הנהג שלו, מה שנקרא, המחמר שלו. רבי, תרשני ואני משיבו, תרשה לי, אתה הרב, אני לא אומר שום דבר, אבל תרשה לי לענות לו תשובה. אמר לו, הן, בבקשה, בטח, תענה לו תשובה. אמר לו, אם מן הערים הגבוהים הוא, אם ההר הזה, כמו שאתה אומר, הר עיבל, הר גריזים הוא יותר גבוה מכולם, הרי כתוב בפסוק, ויחוסו כל הערים הגבוהים. המים כיסו את כל הערים הגבוהים, אז גם זה בתוכו, אז מה אתה רוצה? ואם הם הנמוכים, הוא אך נמוך יותר, אך נמוך, אז הוא אומר, הפסוק בכלל לא מציין אותו בכלל. אם הוא מהערים הגבוהים, אז הערים הגבוהים ודאי כוסו. נו, אז נפלא ביותר. נו, רבי יונתן היה מבסוט מהעגלון שלו, שהוא לא בור בעם הארץ, שיודע לענות פסוק. מיד ירד רבי יונתן מעל חמורו, והרכיבו שלושה מילים. הרכיב אותו שלושה מילים, בערך שלושה קילומטר, ישב המחמר, ישב על החמור, כמו שכתוב במשנה. אם למדת דבר, דבר הלכה ממישהו, אתה צריך לקרוא לו. רבי אלופי ומיודעי, אז אמר לו, אתה לימדת אותי עכשיו הלכה, בבקשה, שב בפרונט, הוא סחב את החמור שלושה מילים. שלושה מילים זה בערך, לפי רב חיים נוז, זה 960 מטר למיל. אז בערך פחות, קצת פחות משלושה קילומטר. יפה מאוד. וקרא עליו את הפסוק, הוא קרא עליו כמה פסוקים, מספיק פסוק אחד, לא יהיה בך עקר והכרה ובבהמתך. אפילו אלה שמובילים את הבהמות שלך, גם הם יודעים את התורה. ככה אמר רבי יונתן על אותו מחמר, על אותו עגלון. יפה, זה הפירוש שמביא הרב תפארת ציון. אם ככה, הוא אומר, אם אתה רואה שמה, שאפילו השומרונים אומרים שמה, שער הזה לא כוסה, יוצא שלפי דבריהם, הר גריזים יותר גבוה מהר עיבל. כי אם ככה היה צריך להיות שהר עיבל לא כוסה. אם אתה אומר שהר גריזים לא כוסה מהמבול, זאת אומרת, אפילו השומרונים אומרים שהר הזה הוא יותר גבוה. טוב, עד כאן דברי מדרש פרשה סנויח. אני רוצה להביא לכם מדרש בפרשת עקב. מעשה ברבי יונתן, שהיה מהלך אצל ניפולין של קוטים. מה זה ניפולין של קוטים? ניפולין של קוטים זה הר גריזים. הקוטים גם היו עובדים את הר גריזים. והיה רוכב על החמור, והבהם עמו נתלווה אליו אותו קוטי. כיוון שהגיעו להר גריזים, אמר לו אותו קוטי לרבי יונתן, מה הדין דהדין תורה? מה הדין של ההר הזה? קדוש הוא? אמר לרבי יונתן, קדוש? אומר, למה קדוש? מה קרה? הר סיני, קדוש כל זמן שהקדוש ברוך הוא עולה להר. איש לא יאמח, ואיש לא יראה בכל ההר, גם הצאן והבקר על ירו אל מול ההר ההוא. זה הר קדוש. אבל במשוך היובל, כשנגמר הטקס, הם יעלו בהר, אין שום קדושה לא נשאר שם. אז הוא אומר, מה יש בהר הזה? מה קרה פה? שהמקום היחיד שמבחינתנו הר קדוש, מה הוא? זה הר המוריה, זה הדבר היחיד שהוא קדוש. חוץ מזה, מה יש לנו הר קדוש? אז אין לנו דבר כזה. אמר לו, מה הוא קדוש? אמר לו אותו קוטי, משום שלא לקה בממי המבול. מה הוא קדוש? במבול לא ירד עליו גשם. אמר לו, זאת מניין לך? חשב אותו קוטי, כמו שאמר לו אותו שומרוני. אמר לו, יש לי פסוק בספר יחזקאל, ארץ לא מטוהרה ולא גושמה ביום זעם. אומר הנביא יחזקאל, שלא ירד גשם ביום המבול, לא ירד על ארץ ישראל. ויות ולא ירד על ארץ ישראל, אז הוא אומר, אז זה הכל בסדר גמור. זאת אומרת שמה הוא חשב? שאם לא ירד בארץ ישראל, אז למה אתה עובר את הגריזים? אתה יכול לעבור גם את הקרמל, וגם את התבור, ואפילו את הר הברוגס פה. זה לא משנה. אם אתה רוצה לעבוד איזה הר, אז כל הר. אם אתה אומר שזה היחידי שלא כוסה,
אז אני מבין. אבל אם כולם לא ירד פה גשם, אז למה אתה עובר דווקא את הגריזים? אתה יכול לעבוד, אתה יכול לעבוד את הקרמל, אתה יכול לעבוד את התבור, כל הר שאתה מוצא לנכון, אתה יכול לעבוד אותו. מה התלבש עליו? אבל לא זה מה שהוא שאל אותו. אמר לו רבי יונתן, אם כן, היה לו לקדוש ברוך הוא לענות, לומר לנוח, לעלות לשם. אם אתה אומר שבאמת המקום הזה לא ירד עליו גשם, בארץ ישראל לא ירד גשם, אז למה צריך נוח צריך לבנות תיבה? שישאיר אותו פה בארץ ישראל. ארץ ישראל לא ירד גשם, ישאיר אותו פה. הנה, לא רחוק מפה יש ספארי, נכון? פה לא רחוק, יש ספארי. וזהו, שם יש כל החיות והעופות והג'ונגל והטיגריס והאריות והכל מה שיש לך. אז ליד שכונה זה, ליד זה, זה רמת חן. חן זה אותיות נוח, אפשר שנוח יגור שם ויטפל בחיות שם בצד השני. והכל בסדר גמור, אם צריך להגדיל, אפשר לקחת גם את העירייה עצמה לסנף את אורגן חיות. הכל אפשר לסנף שם ולעשות גם חיות רבתי. למה הוא צריך לבנות תיבה 120 שנה? אמר לו אותו קוטי, אמר לו כדי לנסותו. קדוש ברוך הוא אמר לו, בוא תבנה תיבה 120 שנה, כל אחד שעובר ישאל לך, נוח, מה קרה, למה אתה בונה תיבה? תגיד לו, הקדוש ברוך הוא הולך להביא מבול. ועל ידי זה שמביא מבול, אז זה מילא. עוד יחזרו בתשובה, זאת הסיבה. שתק רבי יונתן. רבי יונתן לא אמר שום דבר, לא היה לו תשובה. אמר לו הבאהם, אמר לו המלווה שלו, אמר לו, תן לי רשות לומר לו דבר אחד. אמר לו, בבקשה, תגיד. אמר לו, אני לא מבין. אתה אומר שההר הזה, הוא לא ירד עליו גשם? הוא אומר, אני לא מבין. כתוב בפסוק, הוא אומר שכל ההרים כוסו. ההר הזה שאתה מדבר עליו הוא בשמיים או למטה? איפה ההר הזה? אמר לו, למטה. הוא אומר, אם זה למטה, בוא נקרא פסוק שכתוב בתורה. 15 אמה מלמעלה גברו המים ויחוסו כל הערים הגבוהים אשר תחת כל השמיים. כתוב בפורש שהמים כיסו את הכל. נו, איך אתה מתרץ את הפסוק הזה של ארץ לא מתוארה ולא גושמה ביום זעם? אז יש גמורה, מסכת סבוכים, כמדומה ניקוף י' ג', אומרת הגמרה, שנכנס לשם, הבלה נכנס לשם, אף על פי שלא ירד גשם, אבל הכל התמלא כתוצאה מהמבול שירד לעולם. יפה מאוד, עד כאן הדברים. כששמע רבי יונתן את התשובה של הבאהם שלו, ירד מן החמור וירכבו 4 מילים. הוא כבר קיבל סיבוב של 4 קילומטר, זה הקודם. בפעם הקודמת 3 קילומטר, הוא כבר קיבל טיול משמעותי יותר. וקרא עליו את הפסוק, וכל לשון תקום איתך למשפט תרשי, ואמר לו, יהיה הכרה והכרה בבהמתך, הכוונה בהמתך בבהמיים שלך, אפילו החמרים שלך, גם הם יודעים. הנה מדרש נוסף, שכולם אוחזים שהר גריזים יותר גדול מהר עיבל. מקום נוסף בראשית רבה פרשה פי א', רבי שמואל ברבי יויסי הלך להתפלל בירושלים. אני לא יודע להסביר לכם למה המסלול ירושלים עובר דרך שכם, אין לי מושג, אני לא מבין, כולם הולכים לירושלים, עוברים דרך הר גריזים, אין לי מושג מה המסלול הזה, איפה הם היו גרים שצריכים לעבור דרך שם על ירושלים, אינני יודע. עבר ליד הר גריזים, פגש בו שומרוני אחד, פגש אותו אחד מן השומרון, אמר לו, להיכן אתה הולך? הוא שואל את רבי, לאיפה אתה הולך? אמר לו, אני הולך להתפלל בירושלים. אמר לו, ולא טוב לך להתפלל פה ליד ההר המבורך הזה, ולא ללכת אצל ההשפעה? למה אתה לא הולך להתפלל, ולמה אתה לא מתפלל פה? למה אתה הולכת לירושלים, שהכל שם מחוסי השפעה, יהיה חרבות? למה אתה הולך למקום ההוא? אמר לו, אתה יודע למה אתה דומה? אמר רבי שמואל ברבי יויסי, אמר לשומרוני הזה, אתם דומים לכלב שלהוט אחר נבלה. כמו שכלב מחפש נבלה לאכול, ככה אתם להוטים שאנשים יעבדו את ההר הזה, את הר גריזים. ואמר לו, ואני אגיד לך למה. אתה יודע למה? בגלל שאתם יודעים שבהר הזה למטה תמון עבודה זרה. ויות ותמון עבודה זרה, לכן אתם רוצים למשוך שכולם יעבדו שם. איזה עבודה זרה? איך ששמע את זה השומרוני הזה? הוא אמר, הוא יודע שיש שם עבודה זרה. הם חשבו להתמנה את זה בסוד, שאף אחד לא ידע, והנה הוא יודע את העניין הזה. מיד הלך השומרוני ואמר לחברים שלו, תשמעו, הוא יודע איפה עבודה זרה, הוא יבוא בלילה, ייקח אותה וישבור אותה לחתיכות. הוא אומר, בואו, צריכים לעשות משהו. נתייעצו עליו להורגו. התייעצו שהם הולכים להרוג אותו, את רבי שמואל ברבי יויסי. קם וברח בלילה. הוא שמע מזה שהם רוצים להרוג אותו, הוא נמלט מן המקום. איזה עבודה זרה. הסוגיה הזאת נמצאת במסכת חולין בדף ו'. אומרת הגמרא, ברגע שנגמרה מלחמת שכם, ושמעון ולוי הרגו כל תושבי שכם, והיה שם מלחמה ולקחו שם שלל, אומר יעקב אבינו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם,
והיטהרו והחליפו שמלותיכם. יעקב אינו מצווה את כולם להיטהר ולהחליף את השמלות. אומרת התורה, ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנחר אשר בידם, ואת הנזמים אשר באוזניהם, ויתמון אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם. איפה הוא טבל? איפה הוא שם אותם? חזל, הוא שם את זה מתחת הר גריזים. שם הוא שם את זה. היות והוא שם את זה שם, שם את זה שם, לכן הם עבדו את העבודה הזרה הזאת. איך הייתה נראית העבודה הזרה הזאת? אומרת הגמרא חולין, אומר תוספות במקום, זה היה דמות של יונה. דמות של יונה הייתה תמונה שמה, והדמות של היונה הזאת, הם עבדו את זה, השומרונים עברו את היונה הזאת. ראיתי פעם באחד המפרשים, אני לא זוכר איפה פרשת נוח, ראיתי שהם עובדים את היונה בגלל סיבה פשוטה מאוד. כי אם אתה אומר שמה, לשיטתם לא ירד הרזה, לא ירד עליו מבול, איך נוח וידא שאין יותר מים, איך הוא וידא שאין יותר מים, הוא שלח את היונה. לכן הם עבדו את היונה הזאת, כך ראיתי פעם באחד המפרשים בפרשת נוח. טוב, עד כאן הדברים. בא הספר הזה, תפארת ציון, ואומר דבר נפלא. על פי מה שכתוב כאן בחזל במדרש, שהר גריזים יותר גבוה מהריבל, והריבל יותר נמוך. אם הריבל יותר נמוך, יש דבר שקוראים לו חוק כלים שלובים. מה זה חוק כלים שלובים? שהר גבוה אתה יכול להוריד ממנו לדבר נמוך. זה השיטה שאתה רוצה להעביר דבר, אתה לוקח משהו שהוא גבוה, מוריד אותו לדבר נמוך. אומר הספר תפארת ציון, לכן אמר הקדוש ברוך הוא, לשישה שבטים לעבוד על הר גריזים, ושישה שבטים לעבור על הר עיבל, כי אלה שנמצאים בהר גריזים, הם יש להם כוח להשפיע על אחרים. והיות ויש להם כוח להשפיע על אחרים, אז הוא אמר, אלה יעמדו למעלה, וישפיעו על אלה שמטה שנמצאים בהר גריזים, בהר עיבל, הם ישפיעו עליהם. איזה כוח יש להם? מה הכוח השפעה שיש לאלה שנמצאים על הר גריזים? אומר התפארת ציון, הראשון שבהם הוא לוי. לוי, ממנו כהנים, ממנו לוויים, ממנו כל העבודה בבית המקדש, הכל נעשה איתם, לוויים, זה השבט המובחר, חוץ מזה כולנו יודעים, יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, כל השפעת התורה בא משבט לוי, אחד. חוץ מזה, שמעון ולוי אחים, קנאים בנושא של עריות, היו שמעון ולוי, הם משפיעים לכולם השפעה גדולה, על ידי זה שמה? על ידי זה שהם נותנים להם מההשפעה שיש, להם לגדור את עצמם מהעריות, אז זה עוד השפעה. הבא בתור זה יהודה, יהודה הוא מלך. מלכות משפיעה על כל העולם כולו, אז זה הכוח של השפעה שלהם. מה יש לנו עוד? יששכר. כל הסנהדרין יצאו מיששכר, כמו שכתוב בפסוק. ולכן מצאנו משבט יששכר יודה בינה לעיתים, ושבט יששכר שהיה מתמידים בתורה, כמו שכתוב יששכר חמור גרם רובד בין המשפטיים, אז זה השפעה של התורה, גם היא משפיעה. יוצא, אומר הספר, תפארת ציון, שארבע בני לאה הם משפיעים. יוסף, כידוע לכולם, הוא היה מלך במצרים, הוא השפיע לכולם אוכל. חוץ מזה, שהמזל של יוסף הוא שור, כמו שנאמר, בכור שורו, אדר לו. כל הבשלת התבואה מגיעה מכוח השור, כמו שנאמר, פסוק במשלי, ורוב תבואות בכוח שור. מתי התבואה מתבשלת? התבואה מתבשלת בחודש אייר שמזלו שור, והכל בא מכוחו של יוסף הצדיק, שנקרא בשם שור. אז יוסף משפיע על העולם שפע של פרנסה, זו מידת היסוד כידוע לכולם, שמשפיעה פרנסה. בנימין, ממנו יצאו שתי בתי מקדשות, גם מקדש ראשון וגם מקדש שני, ושתי המקדשות הביאו שפע לכל העולם כולו. אומר הספר תפארת ציון, אלה שעמדו על הר גריזים, אלה כולם בעלי השפעה לכל עם ישראל. עד כאן דבריו הנפלאים של התפארת ציון על החלק הזה. מה יש לנו בצד השני? בצד השני יש לנו שני בני לאה, מי זה? ראובן וזבולון. ראובן מסמל את התשובה. למה הוא מסמל את התשובה? אומר הקדוש ברוך הוא לראובן, אתה פתחת בתשובה תחילה, היות ופתחת בתשובה תחילה, מה אני נותן לך? נותן לך בן שיאמר את ההפטרה שנקרא בעזרת השם בעוד חמישה שבועות, תשובה ישראל עד השם אלוקיך, שבת תשובה, הושע אמר אותו. איפה ראובן פתח בתשובה תחילה? מה התשובה? ראובן, הרי ידוע לכולם, לא אמרו לו שהוא לא בסדר. אדם הראשון עשה תשובה, קין עשה תשובה, היו הרבה שעשו תשובה, אבל אדם הראשון עשה תשובה לאחר שהקדוש ברוך הוא שואל אותו, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול אכלת? אכלת מהעץ הזה? אז הוא עשה תשובה. קין לא עשה תשובה מיוזמתו, אלא מה? כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. היות ואמרו הקדוש ברוך הוא אמר לו, כל דמי אחיך צועקים מהאדמה, אז הוא הלך ועשה תשובה. התשובה שלו לא הייתה מיוזמתו,
מאיפה באה התשובה? נזפו בו. הקדוש ברוך הוא נזף בקין, הקדוש ברוך הוא נזף באדם הראשון. אחרי שקין נשא תשובה, שאל אותו אדם הראשון, איך עשית, איך יצאת מזה? אמר לו, פשוט מאוד, עשיתי תשובה ונתפשרתי, כך הוא אמר לו. מיד שמע מזה אדם הראשון, פתח ואמר, מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לשם, אל תקריא להודות, אלא להתוודות. אלה הדברים שכתוב בחז"ל. ראובן, אף אחד לא אמר לו שהוא לא בסדר. ראובן הבין מיוזמתו שהוא לא בסדר, התכסה בשקו ותעניתו על מה שהוא עשה את הפעולה הזאת שחילל יצועי אביו. אבא שלו לא אמר לו, אתה לא בסדר. אחר כך בברכות הוא אומר לו, אז חיללת יצועי עלה, זה כבר היה בברכות, אבל ראובן עשה מעצמו תשובה, הוא ישב אל שקו ותעניתו, הוא ישב בתוך שק ותענית על מה שהוא עשה פגע באבא שלו. לכן הוא אומר, הכוח של תשובה, זה כוח שבולם פורענות. מאיפה אנחנו יודעים? משנה באבות, קראנו בשבת שעברה. אומרת המשנה, תשובה ומעשים טובים כתריס בפני הפורענות. התשובה והמעשים טובים זה תריס בפני הפורענות. ולכן הוא עשה תשובה וזה מגן מהכללות. מי נמצא שם עוד? זבולון נמצא שם. זבולון כידוע לכולם, סמך בולון בצאתך, ויששכר בו עליך. הכוח שיש ליששכר שהוא מחזיק תורה, ולכן הוא כתוב עוד לפני ישכר. אלמלא ישכר, אלמלא זבולון, אין ישכר. הכוח של אדם שמחזיק תורה יכול לעמוד כל הקללות שנמצאות בפרשת כי תבוא, ונמצאות בהר עיבל. זה הכוח שיש לאדם שתומך תורה. מי עוד נשאר שם? נשארו שם ארבע בני שפחות, גד ואשר, דן ונפתלי. אומר הספר תפארת ציון, הם היו אנשים שפלים. למה שפלים? לא הכוונה מבחינת האישיות שלהם. היות והם לא בני גבירה, יש את ששת בני לאה ושתי בני רחל, והם בני שפחות, אז הם הרגישו את עצמם שפל ברך, אינבטן, מי אנחנו? אנחנו שום דבר לא. אז היות והם היו ענבים, אדם שהוא ענב, הוא אומר, כללה לא פוגעת בו. למה? הוא אומר, משל, למה הדבר דומה? הוא אומר, כתוב בגמרא שהאחיה השילוני, כללם בקנה, והבלעם בירך אותם בארז. מה יותר טוב? הברכה בארז או הכללה בקנה? אומרת הגמרא, יותר טוב הכללה שכילל אחיה השילוני בקנה, יותר מהברכה של ארז. למה? אם יש לך אדם בירך אותו בקנה, בא רוח פרצים, רוח חזקה, מה עושה? אז הקנה מתכופף וחוזר בחזרה. אבל אם בא רוח חזקה ופוגעת בארז, אז מה קורה? נופל ונשבר. אז הוא אומר, אם ככה יוצא, שיות והם ענבים ושפלים, אז גם אם נמצאים הכללות על הר עיבל, הן לא נופל עליהם. למה? שהם כפופים, אז זה לא קולים בו. זה דבר, זה עובר מעליו, כי הוא מרגיש את עצמו אינבטן ושפל ברך. אחד שהוא בעל גאווה, מכה אחת גומרת אותו, אבל אחד שהוא אינבטן ושפל ברך, אז מה שהוא עובר, הכל בסדר גמור. אלה הדברים שכותב הספר תפארת ציון, דבר נפלא ביותר. בספר חוט של חסד, לרבי אליהו הכהן מזמיר, הוא הולך להבדיל בין הר גריזים להר עיבל. הוא אומר שכל אלה שהיו על הר גריזים, אלה שייכים למידת הדין, למידת הגבורה. ככה הוא אוכל. למה? כי המידה שלהם היא גבורה. אתה רואה שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם. אז הכוח שלהם זה גבורה. חוץ מזה אומר יהודה, כידוע לכולם, הוא מלכות. אז כל אלה מסמלים את מידת הגבורה. מה הוא רוצה לומר? הוא רוצה לומר שהברכות שקיבלו בהר גריזים הייתה מצד מידת הדין. דבר שניתן מידת הדין, הוא עומד יצב, זה בספר התקציב. אתה לא יכול לערער על זה, זה נמצא בתוך ספר התקציב, אתה לא יכול להוציא את זה. אם זה בונוסים שבא אליך מצד רחמים, אז בטלה הרחמים, בטל המתנה. אבל אומר, ההר הזה, הר הגריזים, כל אלה שהיו שמה, קיבלו את הברכות מצד הדין. מצד שני, אלה שהיו בהר עיבל, הם קיבלו את הכללות מצד הרחמים, לא מצד הדין. למה? כדי שהכללה לא תהיה מצד הדין, אלא כללות יבואו ברחמים, אז הכללות לא יהיו בשיא התוקף, כך כותב הספר חוט של חסד. בא רבינו אפרים מבעלי התוספות, ואותו דבר רבי יעקב עמדין, ואומרים דבר יפה מאוד, גריזים בגימטריה 260, גריזים בגימטריה 260, עיבל בגימטריה 112. אומר רבינו אפרים, רבי יעקב עמדין, גריזים 260, יש לנו 10 ספירות, חוכמה, בינה, דעת, ואחרי זה יש לנו חסד, גבורה, תפארת, אחרי זה נצח, הוד, יסוד, מלכות, יש לנו 10 ספירות. הברכות שהיו על הר גריזים היה בקומה של 10, שכל אחד מהם הוא כנגד שם הוויה. שם הוויה כפול 10, כמה זה? 260, זה הר גריזים, 260 זה מספרו, כנגד 10 פעמים הוויה. לעומת זה הר עיבל,
שם המספר הוא 112. מה זה 112? אומר 112 זה שילוב של אלוקים, שמספרו 86, והוויה מספרו 26. 86 ועוד 26, כמה זה ביחד? 112. אז הוא אומר, הברכה באה מצד מה? מצד 10 פעמים, שמופיע שם הוויה, 10 פעמים כפול 10 ספירות, אז זה שם שנקרא 260. לעומת זה הכללה, יש שילוב של דין ורחמים ביחד. אלוקים ביחד עם הוויה, זה המספר. ויש אומרים שהשם שמופיע שם הוא א' ד' נ' י', בצירוף א' ה' י' ה', ובצירוף שם הוויה, ביחד יוצא לך גם כן 112, כי 65 פלוס 21 פלוס 26, יוצא לך גם כן 112. עד כאן הדברים שמביאים רבותינו בעזרת השם בסוגיה הזאת. טוב, לאחר שלמדנו את זה, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה, וננסות לבאר אותה עד כמה שידנו משגת. במהלך הבריאה, כותב הספר אורי ואישי של הרב רייז, במהלך הבריאה נחרטו שבע בריתות. שבע בריתות נחרטו. איזה שבע בריתות? הראשונה שבהם ברית מלח. הקדוש ברוך הוא כרת עם המים ביום השני לבריאה. הקדוש ברוך הוא אמר למים התחתונים, המים התחתונים לא רצו לרדת למטה, אמרו רצוננו למהבק אדם מלכה, רוצים להיות למעלה. הדברים מפורשים ברש"י, פרשת ויקרא, מופיע ברבינו בחיי, כל המדרש כולו, מופיע בזוהר הקדוש. המים התחתונים לא רצו לרדת למטה, למה? עד עכשיו רוח אלוקים מרחפת על פני המים, הוא אומר, למה אנחנו נרד פה לחוף שרתון, פה אצל חולדאי האוכל נבלות הזה, פה אנחנו נהיה, רוצים להישאר למעלה, לא רוצים, בשלמה צ'אנז, אולי קצת יותר טוב, אבל אם אתה מדבר איתי פה בתל אביב, לא רוצים, רוצים להיות למעלה, רצוננו למאבק אדם מלכה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אפצה אתכם, מה הפיצוי שהוא נתן להם? הוא אמר, כל קורבנך במלח תמלח, יוציאו ממכם מלח, והמלח ישימו על קורבנות, וכל קורבנך במלח תמלח, יהיה לכם מלח על הקורבנות, בזה אתם תקבלו פיצוי. טוב, הסכימו המים, בסדר גמור. באו המים המתוקים, ואמרו, רבונו של עולם, נתת מתנה למים המלוכים, מה איתנו? יש לנו כנרת, יש לנו חצבני, יש דן, יש בניאס, יש זה, אפשר אולי... אפשר אולי לקבל גם מתנה למים המתוקים? אמר הקדוש ברוך הוא כן, אפשר לקבל מתנה למים המתוקים. ניתן לכם מתנה. מה המתנה שניתן לכם? ניתן לכם ניסוך המים. ניסוך המים, כל חג הסוכות, בעזרת השם, בעוד 60 יום, כולנו נרקוד בשמחת בית השואבה, בעזרת השם, וזה ניסוך המים. יפה מאוד, עד כאן הדברים שיש לנו בעניין של ברית מלח. מה הברית הבאה? הברית הבאה היא הקשת בענן. הקשת בענן, זו הברית הבאה. אז ברוך הוא קראת ברית עם העולם, שהוא לא יביא יותר מבול. איך הוא קראת שלא יביא יותר מבול? על ידי מה? שהוא אמר, ברגע שאני ארצה להביא מבול על הארץ, ואז אני אתן את הקשת, זה מה שכתוב בפסוק. ויאמר אלוקים, זאת אות הברית, אשר אני נותן ביני וביניכם, ובין כל נפש חיה, אשר איתכם לדורות עולם, את קשי נתתי בענן, והייתה לאות ברית ביני ובין הארץ. זה ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם הארץ. ברית בין הבתרים, זה הברית השלישית, הקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם אבינו, אז יש לנו בבראשית, הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם המלח, בנויח יש לנו ברית עם הקשת, ובלך לך יש לנו את ברית בין הבתרים, זה הדבר השלישי. ברית של קרבה וחרות עמו הברית, הקדוש ברוך הוא קראת ברית של אהבה עם אברהם אבינו ועם זרו. כמו שכתוב בפסוק, ויהי השמש באה ועלתה היה, והנה תנור עשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה, ביום ההוא, קראת השם את אברהם ברית למור, לזרחה נתתי את הארץ הזאת. אז הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם אברהם אבינו. ברית נוספת היא ברית מילה. כתוב בפסוק, ותנה ברית ביני וביניך והרבה אותך במאוד מאוד. זאת בריתי אשר תשמרו ביני וביניכם, והיה ובין זרחה אחריך. עמו לכם כל זכר, זה הברית הנוספת שהקדוש ברוך הוא קראת עם אברהם אבינו לגבי ברית מילה. זה כבר הברית הרביעית. בתורה קראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל שלוש בריתות. שלוש בריתות קראת הקדוש ברוך הוא עם ישראל. אחד, בהר סיני. שתיים, בערבות מואב. שלוש, בהר גריזים או בהר עיבל. שלוש פעמים קרתו עם ישראל ברית. מתן תורה, איפה מופיע? מופיע בסוף פרשת משפטים. ויקח ספר הברית, ויקרא באוזני העם, ויאמרו כל אשר דיבר השם, נעשה ונשמע.
ויקח משה את הדם ויזרוק על העם ויאמר הנה דם הברית אשר קראת השם עמכם על הדברים האלה. נעשה את הדם כידוע לכולם, וחצי הדם הוא שם בשתי הגנות, את חצי הדם בכלי אחד וכסי בצי השני, וחזל אומרים מי חלק אותם את הדם, איך אתה יכול חלק? ממחזל בא מלאך וחלקו, בנס התחלק, כמו שמופיע שם כמה וכמה דעות. הברית הבאה בערבות מואב. מה זה ערבות מואב? לא בדיוק ברור מתי זה נעשה. יודעים ערבות מואב? זה בכניסה לארץ ישראל. משה רבינו קראת איתנו את הברית הזאת. האם זה נעשה ביום פטירתו של משה רבינו, או לא ביום פטירתו של משה רבינו? על כך חלוקים הדעות. זה ודאי שזה נעשה בין ראש חודש שבט לבין זין באדר. במהלך 37 הימים האלה, מהרגע שמשה רבינו מתחיל לדבר את ספר דברים, אלה הדברים אשר דיבר משה אל כל ישראל, דיבר במשך 37 ימים רצוף, מראש חודש שבט עד זין באדר, הגמגום של משה רבינו פסק, ומשה רבינו שם קוראת איתם את הברית הזאת שנקרא ברית בערבות מואב. הברית בערבות מואב זה בעצם הקללות שמופיעות בפרשת כי תבוא, ושם בסיום הקללות, שגמרנו את כל הקללות, אומרת התורה, אלה דברי הברית אשר ציווה השם את משה לכרות את בני ישראל בארץ מואב, מלבד הברית אשר קראת איתם בחורב. הברית בחורב נעשתה לפני 40 שנה, ברגע שנעשתה מעמד הר סיני, זה הברית הראשונה. הברית השנייה, אחרי 40 שנה, שמשה רבינו עומד להחזיר את ההנהגה ליהושע, שם הוא קורא אותה ברית נוספת, לברית הזאת קוראים ברית של ערבות מואב. מתי זה נעשה? אין דבר ברור. יש כאלה שאומרים שזה נעשה ביום פטירתו של משה רבינו. איפה זה מופיע? פרשת ניצבים. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אומר רש"י, מה זה היום? היום זה יום מותו של משה רבינו. מה כתוב שם? ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטכם, כל איש ישראל, טפכם לשכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך. מה הפסוק הבא? לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו. הנה זה הברית ביום מותו של משה רבינו. יפה מאוד. מה זה יום מותו של משה רבינו? זין באדר. הברית הבאה זה ברית הר גריזים והר עיבל. משה רבינו כבר איננו. מי עושה את הברית הזאת? יהושע בן נון. הוא עומד מאחורי הברית, הוא קורט את הברית עם עם ישראל בהר גריזים והר עיבל. הוא קורט אותה, מתי זה נעשה, גם זה לא ברור. לכאורה, על פי חלק מהמפרשים, תנאים והמוראים, בגמרא, במסכת סוטה, בירושלמי בסוטה, האם זה נעשה באותו יום? באותו יום הגיעו, עברו את הירדן, י' בניסן, באותו יום עברו עד הר גריזים והר עיבל. מה המרחק ביניהם? אומרת הגמרא, 60 מיל. 60 מיל המרחק ממעבר הירדן ועד הר גריזים והר עיבל. אם מיל זה 960 מטר, פירוש דבר שזה 60 קילומטר. אם לפי החזון איש זה 1,170 כמדומני זה מיל, אז כמה זה? 70 קילומטר. רבותיי, אתם כולכם פה נראים לאתלטים ברוך השם, ואתם עושים הרבה ג'וגינג ברוך השם בסייעתא דשמיא, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכולם בריאות איתנה. ובעזרת השם, כולכם הולכים כמה קילומטר ביום. כמה קילומטר הולכים בשעה, בבקשה? 3, 7. זה נראה כמו איזה תחרות, 10, 9, 8, 7, כמה? אתם הולכים קילומטרים, תגידו כמה אתם הולכים. 4 קילומטר, יפה. 4 קילומטר, הנה כבר יש לנו 4 שאומרים 4. ברוך השם בסייעתא דשמיא. זה נקרא 4 על 4 בסייעתא דשמיא. רבותיי, 4 קילומטר, זה יוצא שכל קילומטר 15 דקות, נכון? יפה מאוד. כמה זה ללכת 60 קילומטר? 15 שעות. עברו את הירדן, מתי הגיעו? אחרי 15 שעות הגיעו. מי הולך 4 שעות? אדם שהולך לבד, עם אוזניות, שומע שיעורי תורה, מומלצים, שומע את השיעור, אז הוא הולך 4 קילומטר, זה בסדר גמור. איפה אתה מוצא 600 אלף איש, גברים, נשים וטף, הולכים מאיפה? מעבר הירדן עד הר גריזים ב-4 קילומטר לשעה? יש לך מצב כזה שאתה הולך 4 קילומטר לשעה עם אשתך והילדים הקטנים והעגלות במפורת יוסף? תחשבו בבקשה, 6 בקרס אחד במפורת יוסף ילדו במדבר. נכון? ילדו במצרים. 6 בקרס אחד ילדו במדבר ילדים. תינוקות של בית רבן, ברוך השם כולם, בסייעתא דשמיא המשפחות, תיקח אישה עם 5-6 ילדים קטנים, היא יכולה ללכת 4 קילומטר בשעה, היא יכולה ללכת 4 מטר בשעה.
זה רוצה במבה, הוא רוצה ביסלי, זה רוצה צצועים, זה בכלל צמא, הוא רעב, וזה בכלל לא בא לו ללכת, וחם לו וקר לו, ואתה קונה לו ארטיק וקר לו, כל מה שיש ברוך השם, בסייעתא דשמיא, כדי להעביר את הזמן. מי הולך כל כך הרבה? אומרת הגמרא, מסכת סוטה, ניסים רבים נעשו באותו יום, ניסים רבים, לא פחות ולא יותר. 60 קילומטר הלכו ביום אחד, אנשים, נשים וטף, קדוש ברוך הוא ארגן להם מדרגות נאות, כולם נעמדו, הגיעו עד השם, לא צריך טרקטורונים, לא צריך, איך קוראים לזה, טוסטוסים חשמליים, על המקום נעמדו, 60 קילומטר, הגיעו ישר לאגריזי והריבל. שואלת הגמרא, לא מבין. אנשים באים, כמה מיליוני אנשים, נכנסים לארץ, שאף אחד לא מכיר אותה, אין מישהו שזורק אבנים, אין מישהו שמפריע ללכת, בואי, כולם עוברים, תראו לעצמכם, היה מישהו נכנס פתאום פה, כמה מאות אלפי אנשים, היית עובר על זה בשקט? אתה בא, זורק איזה שבס, אתה צועק משהו, שום דבר, אף אחד לא עשה כלום, איך יכול להיות דבר כזה? אומרת הגמרא, כל מי שעיכב את ההליכה שלהם, נתרז, אומרת הגמרא. סליחה מכבודכם, קיבל כאבי בטן, ולא יכל לעמוד במקום, היה צריך לרוץ להתפנות, אז מילא אף אחד לא רץ, כל מי שניסה פתאום קיבל כאבי בטן, ורץ מהר לשירותים, ופינו להם את הדרך. פי, איזה ניסים, מה קרה? צריכים ללכת 60 קילומטר ביום אחד, 70 קילומטר ביום אחד, מקבלים כאבי בטן, ואם זה יהיה בעוד שבועיים, מה הלחץ הגדול, מה? לא! ביום שתעברו את הירדן, אתם חייבים ללכת נהר גריזים להר עיבל. טוב עשה יהושע, לא טוב עשה יהושע שעשה את זה ביום אחד, הדבר הזה לא ברור. למה אני אומר לא ברור? כי הגמרא במסכת סנהדרין, בדף מ"ד, והירושלמי, אומרים שהוא עשה את זה שלא כהוגן. למה הוא עשה את זה שלא כהוגן? מסיבה פשוטה מאוד. כי הוא היה צריך לעבור את הירדן, ולעשות שתי גבשושיות של חול, לקרוא להר אחד הר גריזים, ולהר השני הר עיבל, ולשם לעשות את הקללות והברכות, לא לחכות עד שאתה תגיע לרוץ, מה פתאום, שתי גבשושיות, אומר הירושלמי, אז זה צריך לעשות, אחד בהרגיזים, לקרוא להרגיזים, אחד הרבה. טוב, רבותיי, למדנו מה שנקרא בקצרה, בסייעתא דשמיא, הנס הזה שנעשה בהרגיזים והריבל, שישה שבטים פה, שישה שבטים פה, על פי מה שכתוב בגמרא, במסכת סוטה, זה נעשה באותו יום, והרבה ניסים נעשו. למה זה נעשה דווקא באותו יום? לא יודע אם נספיק להגיע לזה היום, אבל בכל אופן שנדע שזה מה שכתוב. אני רוצה להביא לכם דבר פלא, באמת דבר שהוא פלא פלאי פלאות. כתוב במחילתא, מחילתא פרשת משפטים, ואותו דבר מופיע גם בספרי, מופיע גם בספרי בפרשת השבוע, פרשת ראה. אומרים חז"ל, שלוש פעמים כתוב בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו. איפה זה כתוב? פעם ראשונה זה כתוב איפה? אומרת הגמרא, בפרשת משפטים, שם נאמר, לא תבשל גדי בחלב אמו. פעם שנייה כתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו, פרשת כי תישא, זה המקום השני שכתוב. פעם שלישית, פרשת השבוע שלנו, פרשת ראה, אומרת התורה, לא תבשל גדי בחלב אמו. שואל המחילתא, שואל הספרי בפרשת השבוע, למה כתוב שלוש פעמים, לא תבשל גדי בחלב אמו? אז הגמרא לומדת, אחד איסור אכילה, אחד איסור בישול, אחד איסור הנאה, לומדים מזה, לא סתם נכתב. אומרים חז"ל בספרי ובמחילתא, אתה יודע למה זה נאמר שלוש פעמים? כנגד שלוש בריתות שקראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל. מה הם שלוש המקומות שהוא קראת ברית עם ישראל? אחד בהר סיני, שתיים בערבות מואב, ושלישי בהר גריזים או בהר עיבל. היות ובשלוש מקומות הוא קראת ברית עם ישראל, לכן כנגד שלושת המקומות האלה נכתב בתורה שלוש פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו. אתה קורא את זה ואתה שואל את עצמך, מה הקשר? מה הקשר שיש בין שלוש פעמים לא תבשל גדי בחלב אמו לשלוש פעמים שקראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל? מה מונח כאן? אז בכמה וכמה מפרשים שם בספרי מנסים להסביר את העניין. אני אומר דבר ראשון, מה שראיתי בספר טעמה דקרא של מרן רבי חיים שקניבסקי זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו, הוא כותב בספרו טעמה דקרא בפרשת משפטים. כתוב בחז"ל הקדושים שבא הקדוש ברוך הוא ליתן תורה לישראל, מרן מסכת שבת, כולנו מכירים, מלאכי השרת ניסו לחסום אותו ולא לתת למשה רבינו לקבל את התורה. אדרבה, שאולי את הקדוש ברוך הוא, מה לילוד אישה בינינו, מה מחפש כאן, מה הקדוש ברוך הוא לקבל את התורה בה. אמרו לו, רבושו של עולם, תשאיר את התורה פה, חמודה גנוזה שגנוזה אצלך,
תו תו קוף עין ד' דורות לפני בריאת העולם, אתה עומד לתנה לבשר ודם, תשאיר את התורה פה, תנה אותך על השמיים, כך ביקשו המלאכים. כתוב בחזל במדרש, שבשעה שהמלאכים אמרו את זה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? צר קלסטר פניו של משה רבינו בפרצופו של אברהם אבינו. הוא עשה למוישה רבינו פנים של אברהם אבינו. המלאכים באו לדבר עם מוישה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, מה? בביתו אכלתם, אתם הייתם אצלו בבית, לא? אתם הייתם אצלו בבית ואתם רוצים לעשות לו בלגן? אצלו בבית התארחתם, איפה הקור הסטוי? מה עוד הוא אמר להם? בביתו התארחתם ומה עשיתם? בבית שלו אכלתם בשר וחלב. אם הבית שלו שנמר ויקח חמה וחלב ובן הבקר אשר עשה, אז אכלתם אצלו בבית בשר וחלב. אם אכלתם אצלו בבית בשר וחלב, אומר הקדוש ברוך הוא, איך אתם יכולים לקבל תורה? אם כתבתי בתורה לא תבשל גדי בחלב אמו, והתורה נמצאת אצלכם כל הזמן, ואתם יודעים שאסור לאכול בשר וחלב. אם אתם יודעים שאסור לאכול בשר וחלב, איך אכלתם בבית שלו? ועם ישראל, אפילו ילדים קטנים, ילד קטן בא לאמא שלו, אומר, אמא, כבר עבר 6 שעות מהרגע שאכלתי שניצל, אפשר לאכול כבר גלידה מגנזיום או לא? אומר, חכה, מוישי, עוד 2 דקות יהיה 6 שעות, עוד 10 דקות יהיה 6 שעות. הוא יודע שלא נוגעים בחלבי לפני שעובר 6 שעות, נפלא ביותר, אלא אם כן הוא הולנדי או משהו כזה, שיש להם איזה הקלות מסוימות, אם אוכלים בשר עוף. אבל באופן עקרוני, מחכים 6 שעות, מחכים 6 שעות, אז הם יודעים לחכות. אומר הקדוש ברוך הוא למלאכים, הילדים האלה, הם יודעים שצריך להפריד בין בשר וחלב, ואתם לא עשיתם את זה. נו, מיד נתן הקדוש ברוך הוא תורה לישראל. אומרים חז"ל, זה מה שכתוב בפסוק, כי בגלל הדבר הזה קראת השם ברית עם ישראל. איזה דבר הוא קראת ברית? היות והמלאכים אכלו בשר וחלב, היות ומסוע אכלו בשר וחלב, לכן הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם ישראל. עד כאן הדברים שכתובים בספר תעמא דקרא. אומר אם ככה רבי חיים קניבסקי זצ"ל, בכל מקום שהתורה מדברת על ברית שהקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל, מיד מכניס הקדוש ברוך הוא לא תבשל גדי בחלב אמו. תזכור למה קיבלנו את התורה. אתה יודע באיזה זכות קיבלנו את התורה, מה? בגלל מה? בגלל שהמלאכים אכלו בשר וחלב, ולכן אחד הסיבות שאנחנו אוכלים חלבי, אנחנו אוכלים בחג השבועות, אחד, בגלל שזה טעים, שניים, בגלל שכתוב, לא תבשל גדי בחלב אמו, אז אחד המנהגים הוא, בגלל שהמלאכים אכלו בשר וחלב, ומשם, מהמקום הזה, זכינו אנחנו לקבל תורה, לכן נאמר בעניין הזה בסייעתא דשמיא, דבר נפלא. עד כאן דבריו הנפלאים, של מרן תעמא דקרא רבי חיים קניבסקי זצ"ל. בספר של תפארת ציון של הרב ידלר הוא כותב ביאור מאוד מאוד יפה. רבותיי, כנסת ישראל נחשבת לצון, כנסת ישראל נקראת צון, ואתם צוני צון מריתי אדם אתם, מופיע שם נוהג כצון יוסף. עם ישראל נקרא בשם צון, יפה מאוד. איך נקראים הילדים? ילדים נקראים בשם גדיים, גדיים. מאיפה אנחנו יודעים נקראים בשם גדיים? יש מדרש ב... מה? יש לך במדרש שמופיע שאחז אמר, אם אין גדיים, אין תיישים. זה מפני, אדם ישראל נקרא בשם גדי. בשעה שהאמן ראה את הילדים, והילדים אמרו למרדכי כמה פסוקים, הוא שאל, מה אמרו לך לילדים שאתה צוחק? הם אמרו לי שאין לי מה לדאוג ממך. מה אמר אמן? הדבר הראשון שאני עושה, אני ארוג את הילדים האלה. כינסו 22,000 ילדים, הופיע במדרש באסתר, כינסו 22,000 ילדים, והיו מה שנקרא, בכו והתפללו ואמרו תפילות, ואימא שלהם הביאה להם אוכל, אומר המדרש, והם לא רצו לאכול. למה לא רצו לאכול? אמרו, אנחנו רוצים למות ברעב, לא רוצים למות מתוך אוכל. למה הם הציעו להם לאכול? לא בגלל שהם הולכים למות, מה זה משנה אם אתה אוכל או לא. אמר רבי יעקב גלינסקי, כמו שמצאנו אצל חנה ושיבת בניה במדרש, מה כתוב שמה? אומר המדרש שהעניקה את התינוק הקטן, העניקה אותו, שואל הרב גלינסקי, בשביל מה להעניק את התינוק? הוא בן כל איך למות, בשביל מה להעניק אותו? כל חילב להשם, שהילד ישקול עוד 100 גרם, עוד 200 גרם. באו אמהות, אמרו, תמותו, תמותו, אבל תאכלו קודם. מה שנקרא, שיהיה תראו, תביאו קורבן לקדוש ברוך הוא, קורבן יותר שלם. כך אמרו, שאל הקדוש ברוך הוא, שהוא שמע את הקול הזה, מוישה רבינו, ניסה לבטל את הגזרה, שאל הקדוש ברוך הוא, מה כל הגדיים והתיישים שאני שומע מלמטה? אמר לו מוישה, זה לא גדיים ותיישים, זה ילדים שצועקים הצילו. כך בפירוש דבר שילדים נקראים גדיים. אומר הספר בעזרת השם, יום הכיפורים האשכנזים שרים בכל תפילה, הם שרים אנו צונך
ואתה רואינו, אנחנו הצון שלך ואתה הרואה שלנו. עם ישראל נקרא בשם צון של הקדוש ברוך הוא. הגדיים זה התינוקות. אומר הספר הזה, כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא בא ליתן תורה לישראל, שאל הקדוש ברוך הוא, מי נותן לי ערבות על התורה? מי נותן ערבות? מה הם אמרו? אנחנו ניתן לך ערבות את האבות הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב יחתמו ערבות. אמר הקדוש ברוך הוא, לא לוקח מהם ערבות. אמרו לו, למה? אמר אברהם אבינו, אמר במעדה, עיר השינה, לא רוצים ממנו. יצחק אמר מה? ויהב יצחק את עשיו כי ציל בפיו. ונאמר בפסוק, ואת עשיו שנאתי. מי שאני שונא, הוא אוהב, לא רוצה ממנו ערבות. יעקב אבינו מה אמר? נסתרה דרכי מהשם. כך הוא אמר שבשעה שלקחו את יוסף וביקשו להביא את בנימין, אמר, נסתרה דרכי מהשם, לא רוצה ממנו ערבות. אמרו לו, אז מי נביא לך ערבות? אמרו לו, ריבונו שלם, נביא לך ערבות. ילדים שלנו נביא לך ערבות. או, ילדים זה טוב מאוד. זה מה שנאמר בתהילים ח', מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז, ואין עוז אל התורה, שנאמר, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. פירוש עבר, תורה נקראת בשם עוז. מפי עוללים ויונקים ייסד את העוז, להשבית אויב ומתנקם. אם ככה, בסייעתא דשמיא, אומר הספר תפארת ציון, דבר נפלא ביותר. אומר הקדוש ברוך הוא, קראתי אתכם ברית בהר סיני. קראת ברית והעברתי דם, קראתי אתכם ברית. בפרשה שמופיעה, פרשת משפטים, נאמר לו, תבשל די בחלב אמו. פרשת כי תישא, זה כבר אחרי חטא העגל. אומר רבינו, מחיי אחרי חטא העגל, בטלה. כל הברית שהקדוש ברוך הוא פרה איתנו בהר סיני, התבטלה. אז היו צריכים עכשיו לעשות איתם ברית חדשה, אחרי מעמד הר סיני. אם צריכים לעשות ברית חדשה, כי מעמד הר סיני הוא קראת איתנו ברית, ועם ישראל עשה עגל, והעגל ביטל את הברית, אז צריכים עכשיו לקרות ברית חדשה. לכן נאמר לו, תבשל גדי בחלב אמו, כי על פי הדברים האלה קראת ברית עם ישראל. למה? כי זה קריצת ברית נוספת לאחר שעם ישראל ביטל את העגל. הברית הנוספת איפה מופיעה? בפרשת השבוע שלנו, הר גריזים והר עיבל, אומר הר גריזים והר עיבל, זה הברית הנוספת שהוא קראת איתנו. שלוש פעמים, איפה שמופיע בריתות, מופיע לא תבשל גדי בחלב אמו. מזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא, רבותיי, תיזהרו. גדי זה תינוקות. תיזהרו שאני לא אצטרך לקחת לכם את הילדים חס וחלילה. למה? לא תבשל גדי בחלב אמו, יצטרך לבשל את הילדים שלכם. למה? כי אתם לא שומרים על התורה. אומר הספר הזה, בכל מקום שמוזכר ברית, בכל מקום כזה שמוזכר ברית, מוזכר לא תבשל בדי בחלב אמו, כי זאת העזרה שהקדוש ברוך הוא הזהיר את ישראל, כדי להזהיר אותם שלא ישתמשו בדבר הזה, שיעברו על הבריתות שהוא קראת איתם, אחרת הוא צריך להניש את הילדים. למה? כי הילדים נקראים בשם גדיים. לא תבשל בדי בחלב אמו, אני אצטרך להניש את הילדים, והאמא היא זאת שתיפגע. את אותם דברים כותב הספר מאיר עין, על הספרי בפרשת השבוע, הוא מביא על זה מדרש תנחומה, והמדרש תנחומה אומר, צריך להיזהר שהילדים לא יתבשלו בתוך האמא עצמה, שיביא עליהם עונש, כך הוא מביא מדרש תנחומה. לכן התורה חוזרת שלוש פעמים על העניין הזה שלא תבשל גדי בחלב אמו, כנגד שלושת הבריתות שהקדוש ברוך הוא קראת עם ישראל. אחד בסיני, והשני בערבות מואב, והשלישי בהר גריזים ובהר עיבל. רבותיי, כל עניין קריטת הברית של הר גריזים והר עיבל נמצא ביהושע בפרק ח'. שם התורה מדברת, שם הנביא מדבר על זה, בהרחבה גדולה, בסייעתא דשמיא. אני רק רוצה לעמוד על נקודה אחת או שניים, לא יותר מזה, כי אנחנו לא נוכל להקיף את העניין הזה. אני רוצה לעמוד על שאלה אחת ברשותכם. מה היה דחוף ללכת באותו יום של נעברו את הירדן, מיד להיכנס לארץ ישראל, להגיע להר גריזים והר עיבל? מה דחוף? ואם היה מחכה עוד שבועיים, עד שהולכים לאט לאט, לעשות ניסים, להפוך את סדר הטבע, הופכים את העולם כולו, 60 מייל ברגל אחת, נס, אז אנחנו לא יכול ללכת דבר כזה. גם מישהו אטלט, גם מישהו יכול לרוץ, לא יכול לרוץ 60 קילומטר ביום אחד להגיע לשם. אתה מדבר על עם שלם. כל מי שעמד בדרכם נתרז, אומרת הגמרא, קיבל עונש, והיה לו, יחד זה יכל לעמוד במקום אחד. רבותיי, בשביל מה להפוך את כל העולם? ואם זה יהיה בעוד חודש? ייכנסו לארץ ישראל, ילכו לאט לאט, יגיעו להר גריזים להר עיבל, שם יראו. לא! ביום אשר תעברו את הירדן, מיד לרוץ מהר, על פי מה שכתוב בשיטה הזאת בגמרא, אמרנו, שוב, בירושלמי יש דעות אחרות, באותו יום לרוץ עד להר גריזים להר עיבל, ושם נקבל את התורה. מה כל כך דחוף? מה הפאניקה באותו יום לרוץ לשם? רבותיי, כמובן שיש הרבה תירוצים, אני רק רוצה
אולי לעמוד על תירוץ אחד או שניים בסייעתא דשמיא, אבל כדי להראות על התירוץ הזה צריכים להקדים עוד שאלה אחת. השאלה הבאה שאני רוצה לשאול, מי ששם לב, יש לנו שלוש בריתות שהקדוש ברוך הוא כרת איתנו. הברית הראשונה שהקדוש ברוך הוא כרת איתנו הייתה בסיני. עם ישראל אמר נעשה ונשמע. אומרת הגמורה במסכת שבס, והתייצבו בתחתית ההר. מה זה בהתייצבו בתחתית ההר? מה אומרת הגמרא? מכאן שקפה עליהם הקדוש ברוך הוא הר כגיגית, ואמר להם, מקבלים אתם את התורה טוב, אם לא, שם תהיה קבורתכם. כך הוא אמר להם, רבותיי, יפה מאוד. עם ישראל בקפיאה, שואל שם התוספות כולם, למה צריכים לקפות עליהם? הם אמרו הרי, נעשה ונשמע, אז למה צריך לקפות עליהם? תוספות אומר, תירוץ ראשון, שמה יחזרו בהם מחמת האש הגדולה. הנה ממה שלא קיבלו תורה, על מה לא קיבלו תורה? תורה שבעל פה, על תורה שבכתב אמרו נעשה ונשמע, אבל תורה שבעל פה, כך אומר המדרש פרשת נוח, שצריכים הרבה לעמול בה והרבה לעבוד קשה, אם זה הם לא רצו לקבל, אז צריך לקפות עליהם הר כגיגית. אומרת הגמורה במסכת שבת דף פחת, עד ימי אחשוורוש היה לעם ישראל מודעה רבה לאורייתא. מה מודעה רבה לאורייתא? שאם יגידו להם למה עשיתם את המעשה הזה, מה הם יענו תשובה? אתה יודע למה עשינו את המעשה הזה? מה? כיוון שכפית עלינו לקבל את התורה. כפית עלינו. התורה קיבלנו אותה בקביעה שנאמר והתייצבו בתחתית הר. עד מתי עובד המודעה רבה לאורייתא? אומרת גם עד פורים. קימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם, שם הם קימו וקיבלו. מאיפה אתה יודע שהם קימו וקיבלו? כי אתה רואה שהם אספו עוד מצוות. הם לא הסתפקו במצוות. בדרך כלל, אדם לא רוצה מצוות, הוא בורח כתינוק הבורח מבית הספר. מה הם אמרו? רוצים עוד מצוות. קריאת מגילה, מתנות לאביונים, יש לנו משלוח מנות, סעודת פורים, הוסיפו עוד ארבע מצוות. אם אתה רואה שקימו וקיבלו היהודים עליהם ועזרם, הם קיבלו על עצמם עוד מצוות, סימן שמה? שקיבלו את התורה באהבה. אומרת הגמרא, עד פורים, הם לא, אתה לא יכול לבוא עליהם בתלונות. כפית עלינו הר כגיגית, כפית עלינו הר כגיגית, ואנחנו פטורים. זה נעשה בקביעה. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. הר סיני, מי עלה בהר? מי היה בהר סיני? ואל משה אמר, עלה אליי, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ו-70 מזקני ישראל. כמה אנשים קיבלו כרטיסי כניסה למעמד הר סיני? כמה? 74 אנשים. 74 אנשים, משה מחיצה לעצמו, אהרון מחיצה לעצמו, כל אחד מחיצה לעצמו. והקדוש ברוך הוא התברך שמו לעד, וירד השם על הר סיני, אומרים חזק, הקדוש ברוך הוא ירד עם פמליה של 22 אלף מלאכי השרת, שנאמר רכב אלוקים ריבותיים, אלפי שינן. 2,200 יש לנו שם, 22,000 היו על הר סיני, 22,000 מלאכים. הקדוש ברוך הוא עומד למעלה בהר, משה רבינו שם מחיצה לעצמו, וכולם שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תעשה לך פסל וכל תמונה, אשר בשמיים ממעל ואשר בארץ מתחת, לא תשתחווה להם ולא תעובדם. כל עם ישראל עומד ושומע, קולו של הקדוש ברוך הוא הולך מסוף העולם ועד סופו. רבותיי, עם ישראל איפה נמצא? בתחתית ההר. נמצא בתחתית ההר, והתייצבו בתחתית ההר, שם הם נמצאים, והקדוש ברוך הוא מזהיר, אף אחד לא עולה להר. אף אחד. אם אחד עולה להר, עושה כל יסכל או ירא ירא, ממשוך היובל, הם יעלו בהר. אז משה, הקדוש ברוך הוא, מלאכים, משה, אהרון, נדב ואביהו, ו-70 זקנים, נמצאים על ההר. עם ישראל נמצא למעלה, ואחרי זה והתייצבו למטה, ובצד שני בתחתית ההר, קפה להם אחרי זה הר כגיגית. הסדר הנכון, הסדר הנכון, שואל הספר בר יוסף, האדם שנואם עומד גבוה, שם הוא עומד, נכון? ואנשים ששומעים אותו נמצאים נמוך, זה הסדר הנורמלי. אז הקדוש ברוך הוא על ההר, נגיד, לא הר, זה לא הר תבור, אבל בסדר, זה הר סיני, אבל הר? עם ישראל נמצא למטה, אתה מסתכל על ההר, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא על ההר. במעמד הזה הקדוש ברוך הוא היה על ההר, ועם ישראל למטה. בברית ערבות מואב, משה ועם ישראל היו באותו מקום, לא היה שם ההר. משה רבינו עלה על ארגז ודיבר, לא היה לו הר, ועם ישראל לא היה, ולא כהנים לבד ולוויים לבד, וכאן שבט אחד שנקרא שמעון ולוי, ויהודה ויששכר, ויוסף ובנימין בצד אחד,
ואחרי זה זבולון וראובן בצד אחד ועוד ארבע שפחות שמה. לא! כולם ביחד עומדים כמו במעמד הר סיני ושומעים את משה רבינו מדבר באבות מואב. כאן משה רבינו לא עולה להר, אין שם הר בכלל. אין הר. למה? כי במדבר ברגע שהלכו עם הענן, הענן היה מיישר תארים, אז אין שם הר. עומדים על הרצפה, משה רבינו גובה 10 עמות 5 מטר, מסתום כולם ראו אותו גם בלי ארגז. משה רבינו דיבר, על פי מה שכתוב אלה דברי הברית, את כל ה-98 כללות, פלוס הברכות של פרשת כי תבוא, משה רבינו מדבר, אלה דברי הברית אשר קראת משה עם ישראל, מלבד הברית שקראת איתם בחורב. שמתם לב רבותיי? במים עד הר סיני הקדוש ברוך הוא מוישה ו-70 זקנים למעלה על ההר וכנסת ישראל למטה. בערבות מואב מה? כולם למטה, אין הר. מגריעים להר גריזים והר עיבל, מה עושים? השבטים נמצאים למעלה, והכהנים והלוויים שמדברים מלמטה, איפה הם נמצאים? מלמטה. מה? פעם ראשונה, מופע חדש. מדברים מלמטה, והם נמצאים למעלה. תשים את הלוויים למטה, ותשים את כהן לבצד בשני הצדדים. מה הולך כאן? מה הסדר הזה שכתוב כאן? כך שואל הספר בר יוסף, כך שואל החסם סופר, כך שואל הספר שמן ראש, כל אחד ואחד בדרכו הולך לבאר את הדברים. אני רוצה, ברשותכם, לעמוד על שאלה נוספת, בלי שאני הולך לתרץ אותה עכשיו, כי אין לנו את הזמן. שואל החסם סופר, אומר, אני לא מבין. הברכה על הר גריזים? הר גריזים, הוא אומר, מצאו שם עבודה זרה של יונה. מצאו שם עבודה זרה של יונה, הרי, והתמול אותם יעקב, מתחת להר. איך נותנים את הברכות בהר שיש לו עבודה זרה? והכללות איפה ניתנו במאה? בהר עיבל, בסוף כשבנו את האבנים, בנו את האבנים, איפה בנו אותם? על הר עיבל, שם כתבו את התורה. בהר של הכללה, הכל הפוך על הפוך. במקום לכתוב את התורה ולקחת אבנים ולסוד אותם בסיד ולשים אותם בהר גריזים, כי שם יש ברכה, והכללה בהר עיבל, למה? כי שם מצאו את היונה, אבל את היונה לא מצאו שמה. איפה מצאו את היונה? את היונה מצאו בהר גריזים. שואל לך אתה מסופר, לא הבנתי. גריזים, ההר המבורך, כי מצאו שם יונה של עבודה זרה. עיבל הוא ההר המקולל, ועליו שמו את האבנים וסדו אותם בסיד, הפוך על הפוך. מה מונח כאן? רבותיי, כמובן שהדברים האלה צריכים ביור, והדברים האלה בעזרת השם יבוארו, אבל לא בטוח שנגיע לזה היום, אם לא כאמור בעזרת השם נדבר על זה, בפרשת כי תבוא בלי נדר. אני רוצה, ברשותכם, להסביר מה זה הר גריזים ומה זה הר עיבל ולמה היה חשוב לקדוש ברוך הוא לתת את הברית הזאת מיד שנכנסים לארץ. התשובה שכתובה בדברי המפרשים היא שבברית שהייתה בהר גריזים בהר עיבל היה ברית מיוחדת שעם ישראל קראת על ברית ערבות הדדית. ערבות הדדית. עד עכשיו מי שעשה מעשה עשה לעצמו. עשה לעצמו, השני לא התחייב במעשה שלו. היום אומר הקדוש ברוך הוא, אתה נכנס לארץ ישראל, מתחיל ערבות הדדית. אם אחד חוטא, אתה תיענש. הדבר נעשה שכולנו ערבים על כולנו. אנחנו כולנו יש ערבות הדדית. אומרים המפרשים, זה מה שכתוב, אתה אחד ושמך אחד, ומי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. מתי הם מתחילים להיות גוי אחד? מתי הם נעשו מחויבים בברית? אתה יודע מתי? בארץ. כשהם הגיעו לארץ ישראל, כאן קיבלו הברית הזאת. אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, אני מבקש ממך, ביום אשר תעברו את הירדן, איך שאתם עוברים את הירדן, בבקשה, תלך במהירות להר גריזים והר עיבל, תלך לשם במהירות צי שאתה יכול, 60 קילומטר, 60 מיל, 70 קילומטר על פי שיטת החזון איש, ביום אחד אני אעשה נס למעלה מגדר הטבע, תרוצו מהר עם מדרגות נאות, תגיעו עד שמה במהירות הבזק, שתגיעו לשם במהירות הבזק, שם אף אחד לא יעמוד בפניך, ייתן לכולם מחלות, תגיע לשם, וביום הזה מיד תכרות ברית. רבותיי, יוצא שמה שכתוב את פרשת הר גריזים והר עיבל בספר יהושע בפרק ח', הרי בתחילת ספר יהושע קודם כל שלחו מרגלים לרגל את הארץ, יש לנו את רחב. אחרי זה כיבוש יריחו, שופרות והקפות ושבע כהנים ביום השביעי, אחרי זה כיבוש העי. ורק אחרי זה מופיע הר גריזים והר עיבל. איך זה מסתדר?
אם אתה אומר שביום שעברו את הירדן מיד הלכו להר גריזים והר עיבל, אז מה צריך להיות? שהר גריזים והר עיבל יהיה בפרק א', עברת את הגריזים, הגעת להר גריזים והר עיבל, עשית את המעמד של כריתת הברית, חזרו בחזרה, והתחילו בחזרה את התהליך מיריחו. אומר רש"י שם במקום, כותב הרד"ק, בדיוק על זה נאמר, אין מוקדם ומאוחר בתורה. הסדר שכתוב כאן הוא לא הסדר הנכון, למרות שיש כאלה אומרים שזה כן הסדר הנכון. קודם כל הלכו ליריחו, ואחרי זה הלכו לאי, ואחרי זה הכריתת הברית. רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? מה הקדוש ברוך הוא רצה כאן? הוא רצה דבר אחד. הוא רצה שניחות ברית של ערבות. ואם קורטים ברית של ערבות, כשאחן מועל בחרם, מפסידים את המלחמה. מה אחן מועל בחרם? זה בעיה שלו. אומר, לא. ברגע שהייתם בהר גריזים והר עיבל, הוא עשה עבירה, כולם סובלים. כולם נופלים באותו מלחמה, מפסידים את המערכה. למה? אחד חוטא וכולם נכנסים בתוכו. משל עם ישראל, גוי אחד בארץ, משל לספינה, אתה לא יכול לקדוח את החור בחדר שלך ולהגיד לו, הלו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני עושה חור. אני רוצה שיבואו ג'קוזי מלמטה. אומר, אבא לה, לא כאן. למה אתה תעשה חור אצלך בחדר? אתה יודע מה תהיה התוצאה? כולנו פה נטבע. אתה לא יכול להגיד, אני עושה חור בחדר שלי. אין דבר כזה. כולנו נטבע. עם ישראל, כולנו עם אחד. אחד חוטא, כולנו נמצאים בתוכו. וזה חובת המחאה שיש לנו בעקבות זה שאנחנו נעשינו לעם אחד, וחטא של השני הוא גם חטא שלנו. אלה הדברים שכתוב בדברי רבותינו בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את היסוד הזה, והיסוד הזה צריך ביאור, והרבה הרחבה, אני רוצה רק ללכת לרעיון של השמן ראש. אומר הספר שמן ראש, הקדוש ברוך הוא ידע שלעם ישראל יש מודעה רבה לאורייתא. מה מודעה רבה לאורייתא? היות ושמו אותם בתחתית ההר, והתייצבו בתחתית ההר, אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם מקבלים את התורה טוב, אם לא, שם תהיה קבורתכם. מה? יש להם הודעה רבה לאורייתא, כפית עלינו קבלת התורה. לא רוצים לקבל את התורה, כפית עלינו בכוח. אז יש לנו הודעה רבה לאורייתא. אומר השמן ראש, באו לארץ, אמר הקדוש ברוך הוא, נגמר הסיפור של הודעה רבה לאורייתא. אלא מה? עכשיו אתם תעלו למעלה על ההר. ולמטה יעמדו אהרון ומהארון ולמטה יעמוד ביחד עם הכהנים והלווים. עכשיו אתם על ההר, לא יכולים להגיד, מה? כפית עלינו הר כגיגית. לא כפיתי עליכם לא הר ולא גיגית, שמתי אתכם על ההר. אתם למעלה, על הר גריזים והר עיבל. אני למטה, אני עם אהרון למטה, אני עם הכהנים למטה, אני עם הלווים למטה. אין יותר כפה עליהם הר כגיגית. למה אין? כי אתם על ההר, אני לא בתחתית. לכן ציווה הקדוש ברוך הוא שיעלו בהר, וזה השינוי שיש לך מהברית שהוא קראת איתם בסיני, שם והתייצבו בתחתית ההר. הקדוש ברוך הוא היה על ההר, משה ואהרון, נדב ואביהו ושבעים זקנים על ההר, במערבות מואב כולם עמדו במשטח אחד, שם מחלקים אותם להר גריזים והר עיבל. לומר לך, על הקללה והברכה אנחנו עריבים אחד על השני, זה היסוד שאומר הספר שמן ראש. למרות שתוספות במסכת שבת שואל שאלה, איך אתה יכול לומר שקיבלו עליהם בהר גריזים והר עיבל? הרי זה היה בעד אחשוורוש. אחשוורוש היה רק אחר כך מה שאר לקבל בהר גריזים והר עיבל. ושם חוץ מזה הוא אומר שגם הר גריזים והר עיבל לשיטת רבנו תם זה היה בכפייה. תוספות במסכת שבת מדבר על זה בהרחבה. לא ניכנס כרגע לעניין הזה. אני רוצה ברשותכם לסיים בנקודה אחת שתסביר לנו מה פירוש הדבר. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כותב הרב שמשון רפאל הירש, כותב הרב חוט של חסד לרבי אליהו כהן מזמיר, וכולם מקורם בספר שנקרא עמק המלך, ספר קבלה. וכולם בפה אחד אומרים יסוד אחד רבותיי. הר גריזים היה הר פורח ומלבלב. היו עליו עצים, והיו עליו אילנות, והיו עצי פרי, והיו פרחים. הר הזה ממרחקים. ראית אותו, כולו מלבלב ופורח. לעומתו, הר עיבל היה יבש, הר צחיח, לא היה בו כלום, שום דבר לא צמח בו. שואל הרב רבי שמשון רפאל הירש, שאלה מאוד יפה. אותו מקום, לא תגיד הר אחד נמצא בשכם, והר אחד נמצא בכרמל. כולם נמצאים באותו מקום, הר גריזים והר עיבל אחד ליד השני. על שניהם ירד אותו גשם. על שתיהם ירד אותו טל בבוקר, על שתיהם בא אותו פרחים שבא וקיבלו את האבקת פרחים מהדבורים שמעבירים
ממקום למקום, אותו אבקת פרחים הולכת מכאן לכאן. איך יכול להיות, שואל הרב רבי שמשון רפאל הירש, איך יכול להיות שער אחד פורח ומלבלב ומוציא פרחים ועצי פרי, והכל נעשה בטוב טעם ויופי, והר השני, הר עיבל, לידו אותו גשם שיורד פה, מה תגיד, ירד גשם בתל אביב, לא ירד גשם בירושלים, ירד גשם בירושלים, לא ירד גשם בדימונה, אז לכן לא קשור אחד לשני. אבל אותו מקום, הגריזים והרעיבול, איך יכול להיות שמה? שאחד צחיח והשני פורח. איך זה מסתדר? מה התשובה? אומר הרב רבי שמשון רפאל הירש, דע לך, הקדוש ברוך הוא אומר לנו בתורה, ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. מה זה ראה? איך אתה יכול לראות ברכה וקללה? ברכה וקללה רואים? אתה לא יכול לראות ברכה וקללה. כמו הסיפור עם השופט הזה, שפעם אחת מישהו העיד עדות בבית משפט, וגמר לה עדות בבית משפט, שואל אותו השופט, אתה ראית את זה או שמעת? ונגיד השופט, האמת, אני שמעתי, אבל השמיעה הזאת הייתה שנייה אחרי שזה קרה. ראיתי מישהו רודף אחרי מישהו באקדח, הוא רדף, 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 הוא הסתובב ונתן יריעה. את היריעה עצמה לא ראיתי, אבל מישהו שהיה שמע, אומר לי, הוא ירה, הוא ראה את הכדורים יוצאים. אומר לו, השופט, לא שווה שום דבר, צריכים לראות, שמעת, לא שווה כלום. הוא ירד מהבמה, אומר, השופט הזה מטומטם. לא, בלי הרפורמה, סתם הוא מטומטם. טוב, אומר, אתה, הוא מטומטם. אומר לו, אתה אמרת להם מטומטם? אומר, כן, זה שלוש שנות בכלא, על ביזיון בית משפט. אומר לו, למה, מה קרה? אומר, כי אמרת שאני מטומטם. שואל אותו הבן אדם, שמעת או היית? אומר, שמעתי. אומר, לשמוע זה כלום. צריכים לראות. לא אותו דבר. פירוש דבר, ראה אנוכי נותן לבניכם היום ברכה וקללה. ראית או שמעת? שמעת, ראה, ברכה וקללה לא רואים. אתה רואה את הכהנים, עושים יברכך. אתה רואה, תברכך. פעם אחת ראינו קולות. מתי? במעמד הר סיני, וכל העם רואים את הקולות. מה זה ראה אנוכי נותן לבניכם ברכה וקללה? איזה ברכה וקללה אתה רואה? רבותיי, מה התשובה? אומר רבי שמשון רפאל הירש, תסתכל בבקשה על הר גריזים ותראה אותו פורח ומלבלב. תראה אותו מוציא עצי פרי. אותו הר לידו יורד עליו גשם וטל ופרחים, מגיע אבקת פרחים, ולא צומח עליו אפילו לא קלניות. שום דבר, גרונש מתניש, שום דבר לא צומח שם. נו, איך זה יכול להיות? כי הר הזה הוא הר ברכה, והר הזה הוא הר קללה, וכך זה נראה. עד כאן דבריו של הרב רבי שמשון רפאל הירש. אומר הספר חוץ של חסד, בוא ותראה שזה מה שכתוב בפרשה. אומרת התורה, והיה כביעך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתתה את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. אומרת התורה, אתה יודע מה זה הר גריזים והר עיבל? הלואימה בעבר הירדן. נמצאים ליד הירדן, כל האדמה ספוגה במים רטובים. אחרי דרך מבואה השמש, יש שמה גם שמש. אם יש שם השמש, השמש הזאת מביאה מה? מביאה אור. האור מצמיח את הפרחים. איפה זה נמצא? מול הגלגל אצל אלוני מורה. אומר הרב, חוץ של חסד, רבי יהו כהן מזמיר, אצל אלוני מורה, שם היה הרבה עצים, כתוב שאברהם אבינו היה באלוני מורה. מה זה אלוני מורה? כתוב בחז"ל, כל האזור הזה היה מלא אלונים, ובאלונים האלה שכך הוא ישב תחת האלון, הכל היה מלא עצים, ואברהם אבינו היוצא שם להתבודד, זה היה הדצ'ה של אברהם אבינו באלוני מורה. אומר הספר חוץ של חסד, אומר את התורה, איך יכול להיות? נמצא באלוני מורה, מול הגלגל, יש שמש, בעבר הירדן, הכל בתנאים הכי טובים לצמוח. אז איך יכול להיות שלא צמח? כי זה הר ברכה וזה הר כללה. בהר ברכה הכל פורח וצומח. למה? כי הוא בעבר הירדן ויש לו שמש והכל נחמד. בהר השני הוא הר של כללה. רבותיי, הר של כללה והר של ברכה, הכל אפשר להפוך כשמסובבים את הפנים. כאשר מקללים נמצאים עם הפנים להר עיבל, כאשר מברכים נמצאים עם הפנים להר גריזים, אתה מסתובב עם הפנים לצד אחד, יוצא לך ברכה, פנים לצד השני, יוצא לך כללה. רבותיי, כולנו עומדים, כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו תורת חיים ואהבת חסד. הכל בא מאור פניו של הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, בירקס כהנים, פונים מול פונים, פנים מול פנים. הכהנים לא יכולים לברך את העם שהם הפנים לארון קודש, הם פנים לא פנים. כי באור פניך נתת לנו השם אלוקינו תורת חיים ואהבת חסד. מה חסר לנו אלא מאור פניו של הקדוש ברוך הוא? באותו רגע שיש לנו מאור פניו של הקדוש ברוך הוא, באור פניך נתת לנו השם אלוקינו תורת חיים ואהבת חסד, וצדקה וברכה וחיים ושלום וכל טוב.
מה חסר לך? אם יש לך הארת פניו של הקדוש ברוך הוא, אתה מבורך. מה צריך לעשות? רק לסובב את הפנים שלנו לכיוון הקדוש ברוך הוא, לחפש את המצוות של הקדוש ברוך הוא, לחפש את ההנהגות הטובות שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לנהוג. אם אנחנו נלך בדרך הזאת, נפנה את הפנים שלנו להר גריזים, 10 פעמים הוויה, לשם נסובב את הפנים שלנו, הקדוש ברוך הוא ישיב לנו באור פניך, נתת לנו השם אלוקינו, תורת חיים ואהבת חסד, והקדוש ברוך הוא בעזרת השם, נכנסים לחודש אלול, יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה, לטובה ולברכה, לששון ולשמחה, יביא שמחות לכולם בעזרת השם, בריאות איתנה לכולם, שידוכים טובים לכולם, זרע של קיימה, ונזכה בעזרת השם ללכת לקבל את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.